גורמים להיחלשות בריטניה וצרפת, המלחמה גבתה מחיר כלכלי כבד. בשנת המלחמה נכבשו שוקי הייצוא של התעשייה הבריטית על ידי ארצות הברית ויפן, נסגרו מספנות המכרות. כמו שאתה רואה, השתל הקוכליארי שלו לא יושב בצורה טובה, יש כאן נט... ראיתם את השפן? השפן עבר פה? כן, צילמנו אותו. אשר סרק אותו. לא רק סרק אותו, הוא סרק את כל הקומה, את כל בית החולים. אשר סרק לפה את כל העולם. את כל העולם הוא הכניס לגולה כזאת, והנה עכשיו עכשיו... אתה רואה, אשר... ראית את השפן? השפן? בואי אחריי. טאדאם! אבל איפה השפן? עזבי אותך באמא שלך. היא מקסימה, היא מדהימה, היא כוכבת. היא כמו הנוצץ של בועה בסבון. מודיעין, באיזה דרך לבחור? אז אם את שואלת, הוא פנה לשם. יא חביבי תעלה, תעלה, יא חביבי תעלה. סליחה, ראית את השפן אולי? איזה שפן, איזה שפן. בואי בבקשה תעשי לפיזיותרפיה בצוואר, כואב לי בברך, בבטן. אבל שפן, אבל חביבי תעלה. איזה פיזיותרפיה? מה זה? מי הביא אותך לכאן? שירי! שירי, פיזיותרפיסטית שלי! שירי! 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 פיזיותרפיסטית! שירי, קאם פליז, קאם, קאם! שירי! אבל אין לי יום הולדת. אז נחגוג לך מסיבת אין יום הולדת. חג לא שמח וזר לא פורח, אין יום הולדת לאלונה. ראית את השפן? השפן? אני חושבת שאני יודעת מי יכול לעזוב. סליחה? לא, לא, אל תפריעי לו. את לא רואה? הוא ממש עסוק. סליחה? מה? בשביל שפן? פרופסור? השתגעת? לאן באת כל הזמן בחרדות? עכשיו אפילו רגע ראית את השפן אולי? שפן, זו שאלה מעניינת. יבוא. הנה את. הניצחון על גרמניה ובעלות בריתה צוין בבריטניה ובצרפת בטקסים המלכים. שמחתי בספורים ובהקמה.